כתוב שמתי שאדם מת, שואלים אותו כמה שאלות. עסקת בתורה, קבעת עיתים לתורה, ציפית לישועה. נסעת ונתת באמונה, ציפית לישועה. מה זה ציפית לישועה? אז כתוב בראשונים דבר מפחיד מה פירוש ציפית לישועה. כל פעם שיש לאדם בעיה, אז אדם נגיד חולה, הולך לרופא, הרופא אומר לו, אתה עושה ניתוח כזה וכזה, יש לך ככה וככה אחוזים לחיות, ככה וככה אחוזים, חס ושלום לא לחיות. אנחנו זוכרים לפני שנה וכמה חודשים, שנה וחצי, היינו צריכים לעבור ניתוח, שהרופא אמר לנו 60 או 70 אחוז לא קמים מהניתוח הזה. היה קשה, אבל ישבנו ואמרנו, הדברים האלה עמדו לנו מול העיניים. מה זה ציפית לישועה? מפרשים אומרים שמתי שבן אדם, כל דבר בחיים יושב, יש לך בעיה משפטית, יש לך בעיה רפואית, יש לך כל בעיה שיש לך. אתה צריך לשמוע או רופא, עורך דין, בעל מקצוע, שאומר לך מה הוא חושב ומה הוא אומר. אבל אחרי שאתה שומע אותו, ציפית לישועה, אתה צריך לשים איפה השם פה. נכון, הרופא אומר אי אפשר, אבל איפה השם? העורך דין אומר אי אפשר, אתה בבעיה קשה, אבל ציפית לישועה, איפה הציפייה לישועה? איפה הציפייה לישועה? הציפית לישועה, אחד הראשונים אומר, זה בכל בעיה שיש לאדם בחיים, לא משנה מה. אם זה רפואית, אם זה עם החוק, אם זה בכל דבר בחיים. אומרים לך בעיה, איפה ציפית לישועה? זה מה שהקדוש ברוך הוא תובע מאדם, ציפית לישועה. מה זה ציפית לישועה? איפה ראית את הקדוש ברוך הוא בבעיה הזאת? איפה ציפית שהקדוש ברוך הוא יעזור לך? זה הפירוש ציפית לישועה. כי בשכל אני לא רואה פתרון. כן, זה קשה, ופה סגור, ופה בעיה, וכאן קשה, ופה קשה, והכל קשה. אבל איפה ציפית לישועה? יש הקדוש ברוך הוא. איפה ציפית לישועה? איפה אתה שם את המילה ואת האמונה של יהודי שהקדוש ברוך הוא ישאל אותנו אחרי שנמות ב-120, איפה ציפית לישועה? אתה צריך לנסוע לאיזה מקום, אין לך כרטיס טיסה. ציפית לישועה? טוב, בשכל אין, כל הכרטיסים תפוסים. ציפית לישועה שתסתדר? לא, עברת, ציפית לישועה. יש לך בעיה, ציפית לישועה שתסתדר? לא. אז עברת על מה שהקדוש ברוך הוא ישאל אותך ב-120 שלך, האם ציפית לישועה? לא אין לך תשובה. אדם צריך לשים את זה חלק מהמנגנון בראש שלו, בנפש שלו. כל עניין שיש לו, איפה הקדוש ברוך הוא? אנחנו לא אומרים בעזרת השם סתם. זה נהיה כמו מילה שכל דבר בעזרת השם, אם ירצה השם לא. בעזרת השם הזה זה ציפית לישועה. זה ציפית לישועה, אם ציפית שהקדוש ברוך הוא יושיע אותך בבעיה שאתה נמצא בה עכשיו. זה ציפית לישועה.